רגע. רק תענו, אפשר לכתוב לי אם שומעים אותי, נראה לי שכן. כן, שומעים מצוין עכשיו, רעש. יופי, יופי, אין רעש, אוקיי, מצוין. אוקיי, זה אומר שאני אעמוד קרוב. אוקיי. טוב, אז אנחנו מדברים בעצם על שלושה דברים של המודל הקיים היום, של ההבדלים בין גברים לנשים, או זכרי נקבי, כמו שקוראים לזה, זה ההבדלים הפיזיים בין גברים לנשים, הסטריאוטיפים, מה גבר צריך, איך גבר צריך להתנהג ואיך אישה צריכה להתנהג, גבר צריך להתנהג נגיד, מכיוון שהוא אמור להיות הלוחם, אז הוא אמור להתנהג יותר בכוח, יותר סגור, כל מיני דברים כאלה, ומבנה חברתי, בעצם המודל הזה נבנה על בסיס תקופה שבה לכל אחד מהמינים היה תפקיד, ובפועל מה שקורה היום שהמודל הקיים, הבעיה שלו שהוא לא מתאים להמון אנשים, וזה מודל ישן שהתאים לתקופה אחרת בהתפתחות של הבן אדם, שיותר היה חלוקת תפקידים בין גברים לנשים בתוך המשפחה, וזה מודל מאוד מאוד חלקי שמבוסס רק על בני אדם, ובעצם מפספס את האפשרות לראות את כל הטבע כולו על בסיס הזכרי נקבי. ובעצם מה שנעשה היום זה ניכנס להתבוננות הרבה יותר רחבה על זכרי נקבי, שמה שאני מאמין שבעצם אל הרעיון הזה התכוונו מההתחלה, תוך כדי התבוננות על הטבע, איך הטבע עובד, ומתוך זה אנחנו נבין איך זכרי נקבי ונקבי פועל. המפגש עצמו מחולק לשלושה חלקים, אנחנו נלמד מה זה בכלל זכרי נקבי, אחרי זה אנחנו נעשה איזשהו מין חידון כזה שהכנתי, שיעזור לכם להבין יותר טוב מה זה זכרי נקבי, ובסוף אנחנו נעבור לעולם המיניות. אז מכיוון שאנחנו נתעסק במיניות, אני לא יודע מה מצבכם שם, אבל אם יש ילדים קטנים, אז לפחות בחלק השני, תשתדלו להיות במרחב סגור, כי זה לא יהיה דברים מאוד רדיקליים, אבל בכל זאת, תעשו איזשהו מרחב פרטי שלכם, שיהיה מותאם לנושא. אוקיי, אז בעצם אנחנו מדברים על זכרי נקבי בשני פנים. אז נקבי ברעיון הזה מדבר על עוצמה ופוטנציאל של עוצמה. מה זה אומר עוצמה ומה זה פוטנציאל של עוצמה, אנחנו נגיע לזה תכף, אבל בגדול הרעיון של הנקבי, המבנה של הנקבי, זה כמו שאתם רואים, זה חיצים או עוצמה, אנרגיה שהולכת לכל הכיוונים, וזכרי זה התבנית או הצורה או המסגרת שאוספת את הדברים, שנותנת לדברים צורה, או ידע במובן הרחב, או קוד גנטי, כל מה שקשור לקוד וידע בעצם, זה חלק אחר של הזכרי, וזה בעצם זכרי ונקבי, ותכף נראה שהרעיון הזה של זכרי ונקבי קיים בכל דבר בעצם סביבנו, וכמובן גם במערכת היחסים שלנו וכו'. רגע. אז ככה. אז בעצם בלי הזכרי אין חיים, ללא המסגרת בעצם של החיים אין חיים, זאת אומרת חיים לא יכולים להתפתח בלי שתהיה מסגרת סביבם, הם חייבים שתהיה מסגרת, וזה דבר שאנחנו רוצים שהוא חשוב וחשוב להבין אותו. אז הזכרי רוצה לממש את עצמו כצורה וכקוד, זאת אומרת הרעיון הוא שהאנרגיה הזאת רוצה להתממש כל הזמן כצורה וכקוד, זה מה שהזכרי עושה, הוא נותן צורה לדברים, הוא נותן את המסגרת והוא נותן את הקוד שמהם מורכבים הדברים. הזכרי הוא קיים בלי קשר לנקבי, זאת אומרת הצורה עצמה יכולה להיות לא קשורה לנקבי, כמובן שבצורה עצמה, הצורה עצמה יש לה עוצמה, ותכף אנחנו נראה איך נראית צורה כשיש בה נקבי, אבל המהות של האיכות הזאת היא צורה וקוד. אנחנו מתייחסים לנקבי לפחות לחלק של הידע ושל הקוד כאור, איזושהי אנרגיה או איזושהי הסתכלות על האור בעצם כידע שמגיע דרך הזכרי.
ללא החלק של הידע שמגיע מהזכרי אין חיים, זה ברור, ובזכרי יש נקבי, הכוונה היא שגם בצורה יש עוצמה, וזה דבר חשוב, והזכרי הוא כוח בעל אינסוף מופעים של צורה. זה אומר שבעצם יש צורות, יש אינסוף סביבנו, באינסוף צורות יש, וזה נקרא הזכרי בעצם, וזה האינסוף מופעים של הצורה. יש גם אינסוף מופעים לנקבי, אבל אנחנו תכף נגיע לזה גם. אז איך בעצם נראה הזכרי? יש לנו כמה... מה? אני חושב, אתם רואים דוגמאות לזכרי בעולם, אני מניח, כן. אם לא, אז תגידו, אבל אני חושב שרואים. רגע. אז דוגמאות לזכרי. אז למשל, הכוס קפה עצמה מצד שמאל למעלה, הכוס קפה, הצורה של הכוס היא זכרית, מה שיש בפנים יהיה נקבי, מה שימלא. הצינורות הם הכלי או הצורה שבאמצעותם, בתוכם יזוז האנרגיה הנקבית בעצם. אוקיי, והכוס והקוד וגם הצינורות השניים מצד ימין, הכל מדבר על המאפיינים של הזכרי, שמאפשרים בעצם את קיום הדברים בתוך צורה. אם לא היו צינורות, אי אפשר היה להעביר מים ממקום למקום, צריך איזשהו כלי להעביר אותם, ותמיד הכלי, המכל, יהיה הזכרי. מה שיעבור בפנים, יהיה האנרגיה הנקבית. למשל, מערכת העיכול שלנו היא מערכת זכרית, זאת מערכת שבעצם יש לה היא נראית כמו צינור, כל מה שיעבור במערכת העיכול זה אנרגיה נקבית, כל מה שנעביר בצורה של אוכל, אבל המערכת עצמה היא זכרית. ואנחנו נראה גם בהמשך איך נראות בעיות בריאות לפי החלוקה בין זכרי נקבי. עוד דוגמאות, מערכת העצבים כמובן, מערכת זכרית, הידע עובר במערכת העצבים, צורות גיאומטריות או גיאומטריה מקודשת שייכת גם לחוכמה של הצד הזכרי, ובמקרה הזה זה אור. דוגמאות למופעים של זכרי בעולם, אז מה שקשור לאורה, להילה, סביב הבן אדם, זה אנרגיה זכרית, זה בעצם ידע שיוצא מהבן אדם, יש אנשים מספיק רגישים שיודעים לקלוט את הידע הזה ולפענח אצל הבן אדם בעיות בריאות, או כל מיני מחשבות, או כל מיני דברים שאפשר לקבל מההילה של האדם סביבו, וזה ביטוי של הזכרי בעצם, כי זה הידע שיוצא בעצם מהגוף כלפי חוץ. ועוד דוגמאות למופע של זכרי בעולם, אז כמובן שבדוגמה הזאת ההתייחסות היא לגוף עצמו כזכרי, וגם לבגד ים, במקרה הזה כזכרי, והקונדום שהוא זכרי, כל אלה מופעים שקשורים לזכרי. אז גם פה קוד, כמו שדיברנו קודם, הדרך עצמה, הכביש לצורך העניין, הוא אנרגיה זכרית, מה שיעבור עליו, המכוניות שיעברו, מה שיעבור עליו יהיה נקבי. הכביש עצמו נותן את האפשרות להעביר דברים ממקום למקום, ולכן הוא זכרי, הוא נותן את הצורה. אוקיי? מה שימלא אותו יהיה כבר הנקבי. אם יש שאלות, אז תשאלו תוך כדי, בסדר? לא צריך לחכות לאיזשהו זמן, פשוט תשאלו, אם משהו לא ברור, פשוט תשאלו. עוד דוגמאות לזכרי, אז הזכרי, כשאנחנו מדברים על זכרי, אנחנו מדברים למשל על קשר עם ישויות, על ישויות של אור, הן ישויות של ידע, הן מביאות ידע לעולם, תמיד הן מדברות במושגים של ידע על מה הולך להיות, או ידע, או כל מיני סוגים של ידע, שזה אנרגיה זכרית, תמיד זה יורד כידע, ולכן הקשר, בעצם הביטוי של הישויות, הקשר של הישויות לאדם זה אנרגיה זכרית, ואנחנו תכף נראה גם בנקבי שיש משהו אחר, אבל זה דבר אחד. בואו נראה רגע איך נראה אנרגיה זכרית בתנועה.
אוקיי, אז ראינו בעצם איך נראית תנועה זכרית. למה זה תנועה זכרית? כי מה שמדבר בריקוד הזה, בתנועה, זה הצורה. הם עובדים, החבר'ה האלה עובדים מאוד חזק על צורה, צורה מאוד מדויקת, מאוד ברורה, וזה מאוד מאפיינים של אנרגיה זכרית. כמובן שיש פה גם עוצמה בתנועה, אבל הכוח או הדבר העיקרי זה הדיוק שלהם והצורה שהם מביאים. ולכן זה ריקוד שהוא מאופיין יותר כריקוד זכרי באופי שלו. ובואו נראה בואו נשמע איך יש מוזיקה שנקרא מוזיקה מפרקת זכרי, כי אמרנו שהזכרי בעצם זה צורה, או משהו שמסביב, אז אפשר להסתכל עליו גם כהגנה, אבל יש גם בעיה, כשהזכרי נהיה חזק מדי, אז יכולה להיות בעיה, אז למשל אנחנו משתמשים במוזיקה שעוזרת לנו לשחרר את הזכרי, ואז מאפשרת בעצם לנקבי להיות נוכח. אז אם הקשבתם למוזיקה, יש שתי דרכים להקשיב למוזיקה הזאת. אפשר להקשיב אליה מהצד הזכרי שלנו או מהצד הנקבי שלנו. מבחינת הרעיון שאנחנו מדברים עליו, זה אם אני מקשיב מהצד הזכרי, אז אני שומע מוזיקה, היא לא מתחברת אליי בשום צורה, היא לא נכנסת אליי, היא לא עושה לי כלום. אבל אם אני מקשיב אליה מהצד הנקבי, אז אני יכול להרגיש מין התרככות בתוך הגוף, ופתאום הכל נהיה יותר איטי, אני מתחבר בעצם למוזיקה, וזה היכולת שלנו להחליט אם אנחנו מתחברים לדברים מהצד הנקבי שלנו, או מהצד הזכרי שלנו, באיזה אנרגיה בעצם אנחנו פוגשים את העולם סביבנו. אנחנו די מתוכנתים לפגוש את העולם בכל מיני מצבים, אבל אנחנו יכולים להחליט, ברגע שאנחנו לומדים את הרעיון הזה, אנחנו יכולים להחליט איך להשתמש בו אחר כך בהמשך הדרך. ואנחנו תכף נפגוש עוד דוגמאות שיעזרו לכם יותר טוב להבין את הרעיון. אז עכשיו אנחנו עוברים לאנרגיה הנקבית. אז האנרגיה הנקבית זה פוטנציאל ומימוש של אינסוף עוצמות לכל הכיוונים הרוצה למלא את כל הקיים. האנרגיה הנקבית במהות שלה היא כוח, היא עוצמה שרוצה לעוף לכל כיוון ולמלא את כל מה שיש. הדבר שלא מאפשר לה לעשות את זה, זה הזכרי. אוקיי? זה חשוב להבין שהאנרגיה הנקבית במהות שלה היא לא רוצה שיהיה חלל, היא רוצה למלא הכל. היא הפוטנציאל שמחכה להתממשות, להתגשם כל הזמן. והיא יכולה לעשות את זה באינסוף עוצמות, זאת אומרת, אם דיברנו בזכרי על אינסוף צורות שיש בעולם, אז בנקבי אנחנו מדברים על אינסוף עוצמות. יש המון תדרים של עוצמה, המון כוחות, ביטויים של עוצמה, וכל ביטוי של עוצמה יודע לעשות דברים אחרים, אבל יש אינסוף עוצמות. אוקיי, אז בזכרי זה אינסוף צורות, ובנקבי זה אינסוף עוצמות, וכשהם עובדים ביחד זה מאוד מעניין, ואנחנו נראה את זה אחר כך. אז מה זה בעצם האנרגיה הנקבית? אז האנרגיה הנקבית זה כוח גולמי, עוצמה שמתפרצת בלי גבולות. מבחינת האנרגיה הנקבית אין גבולות. הגבולות זה שייך לאנרגיה הזכרית. מי שמגביל את האנרגיה הנקבית יהיה האנרגיה הזכרית. אבל הכוח הגולמי הזה של הנקבי, העוצמה החזקה המתפרצת ללא גבולות, זה המהות של האנרגיה הנקבית. פוטנציאל של כוח שרוצה לממש את עצמו במלואו כל הזמן. האנרגיה הנקבית היא כאן ועכשיו. לא מעניין אותה העבר ולא מעניין אותה העתיד ולא מעניין אותה כלום. מבחינת האנרגיה הנקבית, המהות שלה זה מימוש הקיום שלה כל הזמן ברגע הזה. היא באה לידי ביטוי בתוך מסגרת, אבל במהות היא רוצה למלא הכל. מה זה אומר? זה אומר שכל עוד אין זכרי, האנרגיה הנקבית לא יכולה להתממש. אם היא כאילו מחכה שהקוד יגיע, ואז באותו רגע שהקוד מגיע, האנרגיה הזאת יוצרת את כל מה שיש בעולם. אבל היא צריכה כאילו את החתיכת קוד החסרה, כדי להפעיל אותה, כדי שהדברים יתממשו. ברגע שמגיע הקוד, ברגע שנוגעים באנרגיה הנקבית, היא פשוט באותו רגע מממשת את המהות שלה, את העוצמה שבה, והיא אפילו לא יכולה להתנגד לא לעשות את זה,
כי האנרגיה הנקבית רוצה לממש כל הזמן את מה שיש בעולם, היא כל הזמן רוצה להתממש, אבל היא לא יודעת לעשות את זה בלי שיהיה את המסגרת ואת הקוד שיפעיל את זה. אז האנרגיה הנקבית היא בעצם עוצמה בכל מה שיש, אפשר לראות בתמונה שאתם רואים עכשיו, בעצם אתם יכולים לראות המון צורות, אבל כל מה שמממש את הצורות האלה בעצם זה האנרגיה הנקבית, היא נקראת צ'י, גם האנרגיה הזאת, האנרגיה הנקבית. אז בואו נראה קצת דוגמאות של אנרגיה נקבית. אז אם אנחנו מדברים על עוצמה, אז כמובן שאנחנו יכולים, יש הרבה מופעים והרבה סוגים של עוצמה, אנחנו נלך רגע לעוצמות הבאמת חזקות של האנרגיה הנקבית, אז הרי געש, התפרצות הרי געש, זה שייך לאנרגיה הנקבית, זרימה של מים, הכוח של הזרימה של המים, התנועה של הרוח, וגם הפרחים עצמם, היצירה שלהם בעצם שייך לאנרגיה הנקבית. בואו נראה עוד דוגמה של אנרגיה נקבית. זה דוגמה של אנרגיה נקבית, גם כאן אפשר לראות את הסרטון ממקום של חיבור ואיזה יופי ואיזושהי רכות שאנחנו מרגישים בגוף, ובאותו זמן אני יכול להסתכל על אותו סרטון מהצד הזכרי שלי, ואז לראות רק את הצורה שנפתחת או משתנה, אבל לא היה פה שום חיבור, כי האנרגיה הזכרית לא מעניין אותה חיבור, האנרגיה הזכרית יוצרת צורות בעולם, היא לא מעניין אותה חיבור, היא לא מתעסקת בחיבור בין צורות או בחיבור בין דברים, היא מייצרת צורות. מי שדואג לחיבור זה האנרגיה הנקבית בעצם. אם יש עד כאן שאלות, אז אני עושה רגע איזשהו מין חצי שנייה עצירה ככה לראות שאתם איתי. אוקיי, אז אני מניח שכן. בואו נראה עוד דוגמה לאנרגיה נקבית. זו עוד דוגמה לאנרגיה נקבית. אנרגיה נקבית היא לא בהכרח אנרגיה נעימה ועדינה, ממש לא. יש בה עוצמות מאוד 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 גדולות, ואנחנו נראה עוד סוגי עוצמות, אבל מי שעדיין מחזיק את התפיסה הקודמת, או תפיסה השיבה שקטי או הזכרי נקבי גבר אישה, זה הזמן להשתחרר, כי זה לא זה, אנחנו לא מדברים על זכרי נקבי של גבר אישה, אנחנו מדברים על זכרי נקבי של הטבע, ואנחנו גם נראה בסוף שיש כן איזשהו קישור, אבל כרגע תשתחררו מהתפיסות, אנחנו נראה דברים מאוד עוצמתיים, והכל הכל הכל זה אנרגיה נקבית שרוצה לממש את הכוח שלה, את העוצמה שלה בכל דבר בעולם. זה עוד דוגמה לאנרגיה נקבית, אנרגיה מאוד עוצמתית, אנרגיה של המים במקרה הזה, אבל זה שוב כדי להעביר שהכוח והעוצמה של האנרגיה הנקבית היא בעצם ברגע שנותנים לה אפשרות, האנרגיה הנקבית לא תעצור בשביל אף אחד ובשביל שום דבר, היא תמלא את כל מה שיש. וזה המהות של האנרגיה הזאת. ואנחנו נראה עוד אחד, גם הנקבי הכי חזק שיש על כדור הארץ בעצם,
אז פצצת מימן זה בעצם הביטוי אולי הכי חזק שיש על פני כדור הארץ של אנרגיה נקבית. מי קבע שזה עוצמה חזקה? אנחנו בודקים עוצמה לפי הגוף שלנו, אנחנו מדברים על דברים חזקים או חלשים בהתאם לתפיסה שלנו. יכול להיות שבשביל חידקים מסוימים זה לא יהיה חזק, כי יש חידקים שיודעים לעמוד גם בפיצוצים כאלה, לפחות מה שאני יודע, אבל מבחינתנו זה חזק ולכן זו עוצמה מאוד מאוד חזקה מבחינתנו, וזה עדיין אנרגיה נקבית. ואחרון, בסדרת הפיצוצים לערב, אז זה סופרנובה, שזה בעצם הפיצוץ הכי חזק שיש בחלל. בעצם מה שרציתי להראות פה זה את הרעיון שאנרגיה נקבית כשהיא נמצאת בתוך, עדיין הצורה בתוך לצורך העניין הפצצה, היא לא יכולה להתממש. ברגע שהמעטפת שלה מתפרקת, באותו רגע כל העוצמה הזאת עפה בבת אחת, וזה בעצם הכוח הגדול של הפצצה, זה השחרור שנעשה מהזכרי, הזכרי העוטף, המגן, הצורה נעלמת, ובאותה שנייה שהצורה נעלמת, או פחות משנייה, האנרגיה הנקבית פשוט עפה החוצה, וזה בעצם מה שקורה גם בסופרנובה וגם בפיצוץ רגיל. האנרגיה הנקבית פשוט מתחילה למלא את כל מה שיש הכי מהר שהיא יכולה, ושום דבר לא יכול לעצור את הדבר הזה, וזה הכוח שלו. אז אפשר גם לראות דברים קצת יותר, ביטויים קצת יותר עדינים של אנרגיה נקבית. כמו שראינו קודם, בעצם ברגע שמגיע הקוד או ההפעלה, אנרגיה נקבית ישר יוצרת את התנועה או את העוצמה שלה לכל הכיוונים. ובעצם השילוב של האדוות אחת עם השנייה זה בעצם החוויה שלנו בחיים שלנו, כי כל הזמן יש נוכחות של אנרגיה נקבית בחיים שלנו כבני אדם. כל הזמן אנחנו ננגעים במרכאות או ברגש או בגוף או במחשבה, וכל הזמן האדוות משתלבות אחד בשנייה, וזה ביטוי של האנרגיה הנקבית בעצם בחיים שלנו. כי אנרגיית החיים היא אנרגיה נקבית במהות שלה, והאנרגיה הנקבית תמיד תבוא לידי ביטוי בתוך צורה, בתוך אנרגיה זכרית. לצורך העניין, הגוף עצמו הוא הכלי שמכיל את האנרגיה הנקבית שלנו. אז מוזיקה שמחזקת נקבי, משפיעה על הנקבי של האדם, אנחנו בעצם קצת לא מודע, אבל אנחנו בנינו מערך שלם של זכרי נקבי מסביבנו בחיים שלנו, כדי להעצים אותנו. אז בואו נשמע איך נשמעת מוזיקה נקבית, ואחרי זה קצת נדבר על זה. אז מוזיקה נקבית תהיה מוזיקה עם המון עוצמה והמון דרמה והמון מהדבר הזה. זה הרעיון של הנקבי וזה העוצמה של הנקבי, וקואוצ'רים שמובילים אנשים ל-you can do it, וכאילו אתה יכול והאיכות שלך ואתה יכול להוציא ולכבוש את העולם. זה הכל בשביל לחדד ולעזור לך לשחרר את האנרגיה הנקבית שלך, כי העוצמה שלנו והפוטנציאל שלנו
הם בנקבי שלנו. מה שמפריע לנו לממש זה הצורה שלנו או הקוד. קוד זה גם האמונות שלנו והדרך שבה גדלנו, ההסללה שעברנו בחיים שלנו. זה בעצם מה שמפריע לנו לממש את האנרגיה, את העוצמה שבתוכנו. אז סופרמן שראיתם עכשיו בסרטון במשך שעה ורבע לא מצליח לקום, אני בדקתי, זה סרטון שהורדתי מיוטיוב, הלכתי לבדוק כמה זמן הוא נשאר על הרצפה, אבל הוא נשאר שם שעה ורבע והוא לא מצליח לקום. הגוף החזק שלו שמייצג המון עוצמה והמון כוח לא מצליח לקום, וזה עושה משהו, זה מאיר משהו בתוכנו, הרצון שהוא כבר יצליח ויקום. הכל עובד על האנרגיה הנקבית שלנו, ואנחנו באמת מתחברים למוזיקה כזאת, בייחוד בסרטים משתמשים בזה, משתמשים במוזיקה שמטרה שלה לעורר אותנו, את האנרגיה הנקבית שלנו, את הדרמה שבתוכנו שקשורה לאנרגיה הנקבית, כי זה עוצמה, פשוט ביטוי של עוצמה. אז בואו נראה עוד דוגמאות לעוצמה של נקבי. אז עוצמה של נקבי, אם דיברנו על הישויות של האור והרוח והתקשור, אז יש גם שדים שנמצאים בצד השני. את השדים לא מעניין ידע, הם לא באו לספר סיפורים, הם מביאים פשוט עוצמה, וזה הצד השני. אם מדברים על האור והחושך, אז השדים בכוח שלהם זה אנרגיה הנקבית, הם בעצם מבטאים עוצמה בכוח שלהם, ולכן הם שייכים לאנרגיה הנקבית. אם יש שאלות, אז אני מזכיר פשוט לשאול אותי. בואו נראה כמה דוגמאות לנקבי. תסתכלו על האנרגיה הנקבית של הצמח. היא דוחפת את הצמח מתוך האדמה, מכניסה כוח, האדמה מכניסה עוצמה לתוך הצמח, והצמח מייצר את הצורה שלו באמצעות האנרגיה הנקבית שלו, באמצעות העוצמה שלו. ממש אפשר לראות איך הצמח לוקח מקבל את העוצמה מתוך האדמה, דוחף באמצעות העוצמה והקוד שלו, הידע שלו, הידע שנמצא בעצם בתוכו, זה הצד של הזכרי, וגם הצורה, זה הצורה שאיך הוא נראה, אבל מה שדוחף אותו החוצה, מה שנותן לו את העוצמה בכלל לצמוח, זה האנרגיה הנקבית, שבמקרה הזה נשאבת מהאדמה, ועולה למעלה, בתוך האדם. אז אם דיברנו קודם על ריקוד, בעל מאפיין זכרי, זוכרים, זה מאוד צורני, אז הנה ריקוד בעל מאפיין נקבי דווקא. אז האישה הזאת בת 96, ואפשר לראות איזה עוצמה יש לה, למרות שהיא אישה מבוגרת, אבל אין ספק שאני בגיל 96 גם כן הייתי שמח לרקוד כמוה אם הייתי יכול, לא יודע, בינתיים לא שם, אבל נראה.
אז העוצמה בעצם, פה אין כל כך דגש על הצורה, הצורה פחות חשובה, יותר היכולת של האישה הזאת להביע את העוצמה שיש בה, וזה בעצם מה שעושה את הריקוד הזה כל כך מיוחד או נקבי מבחינת ההסתכלות עליו. אז דוגמאות לזכרי ללא נקבי, מה קורה בעצם שנשאר זכרי ללא נקבי? אז במודל הקודם או מודל הרגיל שמדברים על זכרי נקבי, אז מקשרים את הזכרי למוות. האמת יש בזה היגיון. למה? כי הצורה נשארת הרבה אחרי שהאנרגיה נעלמת. האנרגיה הנקבית נעלמת והצורה נשארת, וזה מה שמעניין במקרה הזה זה שאנחנו בסופו של דבר אוכלים זכרי. זאת אומרת, אם אני מסתכל על העוף הזה למטה מצד שמאל, אז זה נכון שיש בו עדיין אנרגיה נקבית, זאת אומרת הוא לא נרכב ונעלם, אבל הוא כבר לא חי, אנחנו כבר לא באנרגיה נקבית של עוצמה שיש בו, אלא פשוט הצורה שלו היא נשארת, ואנחנו מספיק מתורגלים במיליוני שנים כדי לשאוב את האנרגיה שעדיין נשארה, אנרגיית החיים או האנרגיה הנקבית שעדיין נשארה בתוך העוף הזה, ולהפיק מזה דברים בשביל הגוף שלנו, שזה די מדהים אם חושבים על זה. וגם המומיה וגם הצמח עצמו, אז צריך להבין שבעצם הצורה נשארת הרבה אחרי שהאנרגיה הנקבית נעלמת. זאת אומרת, האנרגיה הזכרית נשארת הרבה אחרי, היא גם מתפרקת, אבל הרבה יותר לאט. ולכן אנחנו מתייחסים לצורה, שוב, כאנרגיה זכרית, ולעוצמה כאנרגיה נקבית. אז אין פה עוצמה, יש פה בעיקר צורה, וזה מה שחשוב, וצריך לזכור שגם באנרגיה הזכרית עדיין יש עוצמה שאנחנו יכולים לאכול במקרה של עוף, או לראות אותה. אבל אנרגיה נקבית יכולה לעבור מאובייקט לאובייקט, יכולה לעבור בין צורות. בואו נראה איך זה נראה. האנרגיה עוברת, פשוט תסתכלו, תראו איך שהאנרגיה מגיעה, הכוח מגיע, העוצמה, וזה פשוט עובר לצורה אחרת. האנרגיה יודעת לעבור, האנרגיה הנקבית יודעת לעבור, אבל עדיין היא מגיעה מצורה אחת, שזה כדור, לצורה השנייה, שזה הפרצוף של הבן אדם, והאנרגיה, העוצמה עצמה עוברת הלאה, או העוצמה הנקבית. זה אולי קצת מרמז לכם, לא הפרצוף שלו, אלא הרעיון מרמז מה קורה בעצם אחר כך בתוך יחסים אינטימיים, איך אנרגיה נקבית עוברת מאדם לאדם במהלך מעשה אהבה, או החיבור האינטימי בין בני אדם, או חיבור רגשי, אפילו אנחנו לפעמים לא צריכים לגעת אחד בשני, מספיק שאנחנו יודעים לשדר את האנרגיה הנקבית מאדם לאדם וזה משפיע, אז זה בגלל שהאנרגיה הנקבית יודעת לעבור לעומת אנרגיה זכרית. אנרגיה זכרית לא יודעת לעבור מאדם לאדם, רק אנרגיה נקבית. אז קודם זה היה קצת פחות נעים, כדור בפרצוף זה לא ממש נעים, אבל אנרגיה נקבית יודעת לעבור גם ממגע מאוד מאוד עדין, או ממגע בכלל, מאדם לאדם, וזה בעצם מה שאנחנו עושים בחיבור שלנו עם אנשים אחרים, אנחנו מעבירים את האנרגיה הנקבית, דרך הצורה אנחנו מעבירים את האנרגיה הנקבית לאדם האחר, זה מה שעושה את החיבור בעצם, כי אנרגיה נקבית יודעת להתחבר, אנרגיה זכרית לא יודעת להתחבר, צורה לא יודעת להתחבר, אבל עוצמה יודעת להתחבר. אז הנקבי במהות שלו, הנקבי תמיד רוצה להתחבר, זה לא משנה אם זה אדם אחר או צמחים או כל דבר, המהות של האנרגיה הנקבית רוצה להתחבר, לכן כשאנחנו יוצאים לטבע, אנחנו הרבה פעמים יכולים להרגיש את האנרגיה של הטבע, או זה עושה לנו משהו, אנחנו מתמלאים בתחושה טובה כשאנחנו יוצאים קצת להיות עם עצמנו בחוץ, באוויר הפתוח, אבל הרעיון הוא שבעצם במהות של האנרגיה שבתוך העץ, או בתוך הענף של העץ, מאוד רוצה לצאת מתוך הענף של העץ ולפגוש אותנו, להתחבר איתנו, כי האנרגיה הנקבית במהות שלה רוצה להתחבר, היא לא רואה הבדל בין בן אדם לעץ לכיסא. מבחינת האנרגיה הנקבית זה פשוט אנרגיה, זה פשוט עוצמה שהוצבה בצורה מסוימת, אבל הצורה לא מעניינת את האנרגיה הנקבית, אלא העוצמה מעניינת, ולכן
אם אנחנו עושים את זה במודע ומגיעים החוצה לטבע ופותחים את עצמנו עוד יותר, אז אנחנו יכולים ממש לחוות אנרגיה שנכנסת דרך הצורה שלנו, דרך הזכרי שלנו, ומגיעה לתוך הגוף שלנו, וזה יכול ממש למלות אותנו. זאת אומרת, אפשר במודע לעשות הרפאיה של הזכרי שלנו, של הצורה שלנו, כדי לאפשר לאנרגיה להיכנס לתוכנו. זה נכון עם עצים, וזה נכון עם חיבור עם אדם אחר. זה אותו דבר. אוקיי? צריך להבין שבמהות, זה מה שהאנרגיה הנקבית רוצה לעשות. היא מחפשת דרך איך לפגוש כל הזמן, איך להתחבר כל הזמן עם אנרגיה נקבית אחרת. ומי שמפריע לה זה תמיד הצורה, והקוד שהגדירה את הצורה הספציפית הזאת ולא צורה אחרת. אוקיי, אז אנחנו עוברים לחלק השני. אני רק רוצה ככה לעשות, לראות אם אתם איתי, אם יש איזשהם שאלות שעלו לכם. בחלק הזה אתם עונים על השאלה האם זה זכרי או נקבי, אני אראה כל מיני מצבים ותמונות ואתם תענו על השאלה אם זה זכרי או נקבי, ואם אתם חושבים שזה זכרי או נקבי, פשוט להסביר למה. למה אתם חושבים שזה זכרי או למה נקבי. בסדר? אז זה השלב הזה. אז בואו נתחיל. אז מה אתם אומרים? זכרי או נקבי? מוזמנים לפתוח מיקרופונים ולהגיב. נקבי לכאורה. למה? להסביר. פשוט זה מתפרץ בלי פרופורציות. אוקיי. אם זה היה זכרי, הוא היה נהיה יותר גבוה, אבל הכל היה עם פרופורציות, היה יותר גבוה ויותר שמן ויותר הכל, אבל זה היה עם פרופורציות מסוימות. אוקיי. תודה. עוד מישהו חושב משהו אחר? או אותו דבר? אני רוצה. בעיניי זה זכרי. כי יש לו צורה מוגדרת מאוד מאוד מאוד. אחלה, אוקיי. נכון, אז קודם כל כמובן שניכם צודקים, אין פה הרי, זה יכול להיות גם וגם, אבל מאוד מעניין לראות שבעצם פה הם הגיעו למצב של המקסימום שהשריר יכול להגיע, זאת אומרת, יותר עוצמה מזה השריר כנראה יתפוצץ להם. אז אפשר לראות את זה גם מהצורה וגם מהעוצמה, אבל במהות, כאילו הרעיון לפחות שאני שמתי את התמונות, היה להראות כמה עוצמה אפשר לנסות להוציא משריר רגע לפני שהוא מתפוצץ. זכרי או נקבי? אני הייתי אומרת נקבי, כי זה כאוטי כזה. אוקיי. האמת שיוצאת לי את המילים מהפה, אני רציתי להגיד, אם זה כאוס, אז כנראה זה נקבי. כאוס כנראה נקבי. אוקיי. אז באמת יש פה מאוד ברור, יש פה אנרגיה נקבית מאוד חזקה בעצם, התפרצות של עוצמה שפשוט יוצאת החוצה. אני לא יודע אם זה היה בשליטה או לא מבחינת מי שעשה את זה, אבל רואים מאוד חזק את האנרגיה הנקבית שיצאה פה, ובאמת התפרצות וכאוס, אין צורה, אין סדר, למרות שתמיד הגוף עדיין שומר על סדר, אבל במהות זה אנרגיה נקבית. ובואו נמשיך הלאה.
מה אתם אומרים? זכרי או נקבי? נו, מישהו רוצה לנסות? אי אפשר פה לטעות, בכל מקרה. אני אהיה הנקבי המתפרץ? נקבי מתפרץ. פה את רואה נקבי מתפרץ? לא, אני התפרצתי. רציתי להגיד שזו אנרגיה נקבית, כמו קודם. זו עוצמה שמתפרצת מבחינתי. אוקיי. את יכולה לראות אותה גם הפוך, גם זכרי? לא. אוקיי. תודה. מישהו עוד רוצה? כן. אוקיי, אני רוצה לשים את הקטע הזה שוב. תשימו לב למבנה, לצורה. אוקיי? בואו ננסה, נראה אם אני אצליח. ננסה עוד פעם. שימו לב גם לאן זה מתחבר אצלכם, אם לזכיר הנקבי שלכם. אוקיי, אז אפשר לראות שבעצם יש פה מנטרה, מה שהיא שרה זה שיר שהוא כמה שורות שחוזרות על עצמם כל הזמן, וכל פעם המנגינה קצת משתנה, וזה בעצם שילוב מאוד יפה בין זכרי לנקבי, כי המנטרה היא זכרית, אבל העוצמה שאנחנו שומעים ממנה או מקבלים ממנה היא נקבית. זה שילוב יפה בין זכרי לנקבי, כל אדם ייקח את זה למקום שזה נוגע בו, יכול להיות שמישהו ישמע איזשהו שיר, פשוט שיר, ומישהו גם יחווה, מישהו אחר יחווה פתיחת הלב, התרחבות, שזה בעצם הרפאיה של הצורה והתרחבות של העוצמה בתוך הצורה, וכשאנחנו חווים התרחבות הלב, אנחנו בעצם מדברים על התרחבות של הצורה, ובאותו זמן גם התרחבות של העוצמה בתוכנו, וזה נחווה בעצם כהתרחבות הלב, וזה בעצם מה שאנחנו רוצים להגיע אליו כשאנחנו עושים תהליכי עומק של אינטימיות וחיבורים מהסוג הזה. אז בואו נמשיך הלאה. אוקיי, זכרי או נקבי? מוזמנים להתפרץ. אני הייתי אומרת נקבי. אוקיי, מעניין, למה? מרגיש לי כזה התפרסות, התרחבות, פשיטה, כאילו, למעלה לפחות. לי זה נראה, המלחמה נראה... אני יכולה לדבר? כן, כן, כן. המלחמה זה נראה לי פה חיילים משהו מאוד מאוד צורה מסודרת, יש פה איזה תבנית. ודווקא הכלב זה נראה כמו עוצמה שמתפרצת, משהו נקבי. ככה זה נראה לי. עוד מישהו רוצה? אוקיי, אז באמת הנושא של כיבוש, שאנחנו רואים מצד שמאל למעלה, הנושא של כיבוש הוא בעצם אנרגיה נקבית. כל הנושא של כיבוש. זה לא משנה אם אתה בא לכבוש מדינה או בא לכבוש אישה, אתה משתמש באנרגיה הנקבית שלך כדי לעשות את הכיבוש, כדי לתת עוצמה בכיבוש. העשייה של הכיבוש, לא קיבוץ, העשייה של הכיבוש תעשה דרך הצורה שלך, הצורה שאתה תיגש, הצורה שאתה תבוא דרכה, אבל העוצמה שאתה תביא היא בעצם קשורה לאנרגיה הנקבית. זכרי או נקבי?
מישהו רוצה לנסות? אוקיי, אז אני אנסה. אז מצד ימין למטה אני יכול לראות את האישה הזאת מבחינת אנרגיה זכרית. אני חושב שהצורה שלה מאוד מאוד ברורה, זאת אומרת אין שם עוצמה בכלל, אני ממש לא רואה עוצמה, אז אני בהחלט יכול לראות אותה כהרבה יותר קרובה לאנרגיה זכרית. אני חושב שזה גם די מתקרב למוות, שמה שאמרנו קודם, שהעוצמה בעצם עוזבת עד שנשארת רק הצורה, וזה מה שנראה לי שאני רואה עליה. ומהצד השני, מצד שמאל, אני רואה בחור פה אני מתלבט, אני חושב שהוא יכול להיות גם זכרי וגם נקבי, זאת אומרת אני רואה את הצורה שלו, אני יכול אפילו לראות שהשומן שלו זה סוג של צורה עודפת, זאת אומרת יש פה עודף בצורה ואולי חוסר בעוצמה, זה מה שהייתי אומר לגביו. מישהו רוצה לנסות עוד? טוב, בואו נמשיך. זכרי או נקבי? מישהו רוצה לנסות? אוקיי, טוב. אז אני אגיד מה אני רואה פה. אני חושב שאני רואה פה צורה, זאת אומרת, זה מאוד מעניין כי בעצם בתערוכה הזאת נקראת עולמות הגוף, שבה בעצם מראים איך עובד הגוף שלנו, מעצבים את הגוויות האלה בצורה מסוימת, ויש פה איזושהי אשליה בעצם של תנועה וחיים בתוך מוות, ובעצם זה מה שמיוחד בתערוכה הזאת, אבל כמובן שהן לא יכולות לזוז לשום מקום, זה מאוד מאוד צורה מאוד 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 נוקשה, שמנסה לייצג עוצמה בעצם של חיים, וזה מה שיפה, אז בעיניי אני רואה בזה משהו מאוד זכרי, יותר מאשר נקבי, למרות שברור שהרעיון היה לנסות להכניס את האנרגיה הנקבית, העוצמה, ולתת חוויה של עוצמה בתוך המוות. זכרי או נקבי? אני חושבת שזה זכרי. אוקיי, מה מתוכם זכרי ותסבירי? קודם כל, גם לי זה נראה כמו אנרגיה מסביב של הבן אדם, אז דיברנו על זה, העילה מסביב, שזה בעצם אנרגיה זכרית, וכאילו יש פה צורה ותבנית מסוימת שחוזרת על עצמה, אני לא רואה פה עוצמה. אוקיי. עוד מישהו? אני הייתי אומרת גם וגם. אוקיי, תסביר. המנהרה והמחילה, או מה שזה לא יהיה, זה הזכרי, ומה שעובר בפנים זה הנקבי. זהו. אוקיי, אז נכון, אני מסכים, אני גם רואה פה אנרגיה זכרית, כי אמרנו שהצורה בעצם היא אנרגיה זכרית, מה שיעבור בפנים היא אנרגיה נקבית, ואם אנחנו מסתכלים על התמונה מצד שמאל, על האדם שבעצם הולך למותו, או לפחות לפי התיאוריה, יש איזשהו אור שאליו אנחנו הולכים במותנו, אז מאוד יפה לראות בעצם את החלל או את הצורה או את הצינור, שבסוף יש את האור, זאת אומרת המעבר של האדם מהצורה, מהגוף שלו כצורה, למצב שהוא הופך לנשמה, שזה בעצם ידע. זה השלב הבא של הזכרי בעצם, היכולת של האדם, השלב שבו האדם עוזב את הצורה שהוא ועובר למצב של ידע, שידע הוא לא מוגבל בצורה. זאת אומרת, הוא לא צורה, הוא ביטוי של זכרי אחר, ביטוי שנקרא ידע. כמו הישויות של אור שבעצם אין להם צורה, הן חסרות צורה, אבל הן ידע בעצם שכל הזמן יורד.
זה השלב הבא בעצם בהתפתחות שלנו, של הבן אדם, זה המעבר לזכרי הזה, ואז אם יש מי שמאמין בגלגולים, אז אנחנו חוזרים שוב לקשר בין צורה לבין עוצמה בתוך הגוף שלנו. זכרי או נקבי? בואו נראה. מה אומרים? זכרי או נקבי? לי זה נראה כמו גם וגם. יש בהם מלא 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 עוצמה. וזה יוצא החוצה, מצד שני יש פה משהו מאוד מאוד תבניתי. אז אני לא סגורה על זה. מי עוד? אוקיי, אז באמת אפשר לראות פה את השילוב בין העוצמה, זאת אומרת אין ספק שהריקוד הזה בלי כל הפרצופים ובלי כל העוצמה שהם עושים, שהם מביאים לידי ביטוי, היה פחות חזק. אם הם עושים רק את התנועה, אז זה היה אחרת לגמרי. יש פה שילוב, כמו שבדרך כלל יש בין צורה לעוצמה, וזה בעצם הריקוד, היכולת שלו להביא גם את העוצמה שלו וגם את הצורה שלו, וזה מה שאמור להפחיד את האויבים שלהם. זה ריקוד המאורי בעצם. מצבי טרנס ושינוי תודעה. מה אתם אומרים? זכרי או נקבי? מה בעצם קורה במצבים האלה? לפי מה שדיברנו עליו. אז אני נקבי. כן, כן. אני אומר, לדעתי זה נקבי, כי זה איזשהו מין... שינוי תודעה זה בעצם לקחת תודעה שיש לנו ולחוות אותה הרבה יותר חזקה. זה סוג של להכניס עוד נקבי לתוך התודעה הזכרית. אוקיי. מי עוד? אוקיי, אז מה שבעצם קורה במצבי שינוי תודעה זה שהזכרי נהיה קליל כזה, הוא כאילו נהיה אוורירי. ברגע שהזכרי נהיה אוורירי, מתחיל ידע להיכנס אלינו, או שאנחנו מתחילים לצאת החוצה, כי אין את השכבה הזאת של הזכרי שקובעת את הצורה שמגדירה אותנו. בעצם במצבי טרנס ושינוי תודעה יש עיבוד לגמרי של הצורה, הצורה כבר נהיית הרבה פחות חשובה, וכמו שאתם רואים גם אפשר לפגוע בצורה, ועדיין לא להיפגע. זה נעשה רק כשאתה נמצא במצב תודעתי כזה שהצורה, אין הפרדה כבר בין החלק הפנימי שלך לחלק החיצוני שלך, ואז התנועה של האנרגיה הפנימה והחוצה היא חופשית לגמרי, או כמעט לגמרי, וזה מה שמיוחד במצבים האלה, ורק במצבים האלה אפשר לעשות מה שהאנשים האלה באמת עושים פה, רק כשאתה נמצא בשינוי תודעה שפותח לגמרי את הזכרי שלך, ואז בעצם יכולים לעשות דברים שהם מעבר לתפיסה שלנו כשאנחנו בתוך הצורה של עצמנו, בתוך הזכרי שלנו. אז בעצם הזכרי פה נהיה קליל או מתפרק או אוורירי או נעלם באיזשהו אופן, ואז נוצר הקשר. זה מה שמיוחד בעצם במצבי שינוי תודעה, ואנשים משתמשים במצבי שינוי תודעה באמת כדי לחוות את החופש הזה או השחרור מהזכרי, שהוא מאוד מאוד מכביד עלינו בחיים שלנו. נקבי או זכרי? מישהו רוצה לנסות? אני חושבת שזה זכרי. איזה מהתמונות? אין פה עוצמה, אין פה... במה מדברת? אני מדברת על שניהם. שניהם זה נראה לי זכרי.
יש פה מעגל, יש פה תבנית, יש פה צורה, אין פה את העוצמה, אין פה את האנרגיה בפנים. אני לא רואה משהו נקבי. אוקיי. עוד מישהו רוצה לנסות? אוקיי, אז מה שבעצם רציתי להראות בשקופית הזאת, שלא תמיד הדברים ברורים לחלוטין, וזה בסדר לא לדעת, לא להיות בטוח אם זה זכרי או נקבי, או להגיד שזה ככה או אחרת. כאילו להיות גמישים עם התפיסה, אבל כשאתה מתחיל להבין את התפיסה הזאת ולהשתמש בה, זה מתחיל להיכנס לחיים, הרעיון הזה של להתבונן דרך עוצמה וצורה, פתאום הדברים נראים אחרת. אז זה ככה הצעה לשחק עם מה שלמדנו עד עכשיו, ותכף אנחנו גם נעמיק הלאה על זכרי ונקבי. אז מה קורה שזכרי ונקבי פועלים ביחד? חלק קצת ראינו קודם, בואו נראה כמה דוגמאות מאוד יפות, איך שני הרעיונות האלה של עיגול, במקרה הזה עיגול, שהוא בעצם הזכרי, ובתוכו הנקבי שרוצה למלא את כל הפוטנציאל של הזכרי. דרך אגב, בהקשר הזה זה מאוד מעניין להסתכל האם אנחנו בחיים שלנו באמת ממלאים את כל היכולות שלנו, מממשים את הנקבי שלנו, האישי שלנו, בתוך החיים שלנו, כי החיים שלנו הם תבנית, הם צורה, אוקיי? היום-יום שלנו, צורת המחשבה שלנו, הביטוי הרגשי שלנו, האם כמה באמת אנחנו בתוך החיים שלנו מצליחים להגיע למצב שהנקבי שלנו יהיה ממש עד הסוף, ימלא את כל הצורה שלנו, את כל החיים שלנו, האם אנחנו באמת מממשים את זה? זה ככה נקודה למחשבה שלכם, ואם אתם לא, אז השאיפה היא באמת שהחיצים, כמו שאתם רואים בציור, החיצים, יגיעו כמה שיותר קרוב עד הקצה, וכמעט יפגשו את הזכרי, את הצורה מסביב, וזה בעצם אומר שאנחנו מממשים את הפוטנציאל הכי גבוה שלנו, כמה שאנחנו יכולים. יש לי שאלה שעכשיו עולה לי במחשבה. כן. תראה, טוסטסטרון זה זכרי או נקבי? אני גם יענה. אוקיי, מעולה. תראה, תיקח סתם דוגמה מתאגרף. הוא בן אדם נחמד, הוא התגושש עד רמה מסוימת של הכחדה עצמית, כן? הוא לא יעבור רף מסוים. תיתן לו זריקה של טוסטסטרון, שזה הדבר הכי מזוהה עם הזכריות, הוא מקבל עוצמה פי 10 מהעוצמה הטבעית שלו, האותנטית. עכשיו, אם אנחנו מתייחסים לעוצמה, תראה, במקרה הזה של מתאגרף, אז כל התנועות שלו מסוגננות בצורה מקודדת, עם כירוגרפיה מקודדת. אז העוצמה היא מתנקזת והיא מקוונת והיא מתועלת, אבל יש בתוכו עוצמות מאוד גדולות. בשביל זה הרבה פעמים, אתה תראה ספורטאים שלוקחים טוסטסטרון, יש להם התפוצצויות זעם, יש להם דברים בלתי נשלטים. אז יש פה איזה משהו שהוא לכאורה דבר בהיפוכו, כאילו טוסטסטרון עד עכשיו מבחינתי זה היה הכי זכרי בעולם, ועכשיו התכונה שהוא מייצר, אולי, אני לא יודע, אולי אני טועה, אבל זה כאילו נקבי. כן, קודם כל הזהות בין גבר, זכר וזכרי, אנחנו קצת מנתקים אותה במודל הזה. אנחנו מדברים על זכרי ונקבי של הטבע, קצת יותר גדול מאנשים, ואולי זה יעזור לך לשחרר את התפיסה. אבל מה שנותן עוצמה ומה שמחזק אותנו, מבחינת העוצמה שלנו, בתפיסה הזאת הוא נקבי. איך אנחנו מממשים את זה, זה כבר סיפור אחר. אבל כמו שאמרת, זה מאוד יפה מה שאמרת לגבי הנושא של התפרצויות זעם. בעצם התפרצות זעם זה שבירה של הזכרי. זאת אומרת, זה אנרגיה נקבית חזקה מאוד שיוצאת כבר מהזכרי, ואנחנו תכף נראה בהסתכלות בריאותית, על זכרי נקבי, איך זה נראה. אבל תודה שהעלית את זה, זה נקודה מעניינת ונקודה למחשבה. אז תודה. אז בואו נראה איך הם פועלים ביחד רגע.
תשימו לב גם לשינויים באור. אז ככה זה נראה כשמצלמים צמח לאט. אפשר לראות איך הזכרי והנקבי עובדים ביחד, העוצמה שלו, התגובה שלו לסביבה, הקשר עם הסביבה, אמרנו שנקבי מתחבר עם נקבי, אוקיי? והצורה שלו שמשתנה כל הזמן עם האנרגיה שסביבו. אז דוגמה לזכרי ונקבי שפועלים ביחד. אני יכול לעצור עוד מילה? רגע, שנייה. כן, דבר. פשוט זה עשה לי אסוציאציה לעוד משהו. יש קטע שמראים על ברוסלי, שהוא בהרצאה אומר, be water my friend. הוא אומר לו, מים, אתה שם אותם בכוס, הם נהיים כוס. אתה שם אותם בסיר, הוא יהיה סיר. מים, הוא יוצא, הוא ייכנס מתחת לדלת. הוא אומר לו, be water my friend. עכשיו, זה מדהים שברוסלי הוא כאילו, טוב, זה עוד פעם אני לוקח את זה לבני אדם. ברוסלי הוא הכי זכרי מהרבה בחינות. ובסוף, מה העצה שלו להתמודד עם החיים? זה תהיה מים. רק תדע להחליף אותה מכלי לכלי, אבל תהיה מים. כאילו, הוא לקח את האנרגיה הנשית פה ככלי עבודה טבעי שלו. הוא לא הגדיר את זה ככה, אבל הוא עשה את ההפרדה יפה, בעיניי. אז קודם כל, כן, רק צריך לעשות את ההפרדה בין אנרגיה זכרית לגבר לאנרגיה נקבית לאישה. זאת אומרת, אנחנו מנסים לשנות את המודל, וברוסלי, אני לא חושב שהוא הכי זכרי, הוא אולי הכי בן אדם, או אולי הכי גבר, אבל אין ספק שיש לו גם וגם, ומה שיפה ממה שאתה אומר, שבעצם גם ברוסלי הבין שהעוצמה עצמה יכולה להיות בביטוי בכל מיני כלים. אוקיי, הגוף שלנו הוא כלי בעצם שמכיל עוצמה, ואנחנו יכולים לעשות איתו מה שאנחנו רוצים, בין אם אתה גבר ובין אם אתה אישה, זה לא משנה, יש לך גם צורה וגם עוצמה. מה המערכת יחסים בין הצורה והעוצמה? זה כבר סיפור שאתה צריך לקחת אחריות על עצמך ולדעת איך אתה מממש את העוצמה שלך ואת הצורה שלך, בין אם זה באינטימיות או בחיים בכלל, זה לא חייב להיות באינטימיות, איך אתה מממש את מלוא העוצמה שלך בתוך הכלי הזה, בתוך הצורה שאתה חי בתוכה, שזה הגוף שלך, התפיסות שלך, האמונות שלך, המגבלות שלך, כל זה קשור בצורה שלך, ובתוך זה איך אתה מרחיב עוד ועוד ועוד את העוצמה שלך ומממש את עצמך, כי העוצמה שלך זה עוצמת החיים שלך, ככל שאתה מחובר יותר לעוצמה שלך, והופך את הצורה שלך ליותר גמישה, אז אתה יכול עוד ועוד ועוד להתרחב בעצם, ולממש את עצמך עוד ועוד, בעצם תיאורטית עד אינסוף. בואו נראה רגע עוד ביטוי, איך זכרי ונקבי פועלים יחד. זה ירי בתוך מים במהירות איטית. ברגע שהאנרגיה הנקבית מזהה חלל, ישר תיכנס פנימה ותמלא אותו. ומה שראינו העיגולים שנוצרים, נוצרים בגלל שהעוצמה מאוד מאוד גדולה, היא מעיפה את המים הצידה, ואז יש קריסה פנימה של המים חזרה לתוך החלל שנוצר, ואז יש שוב פיצוץ
החוצה, כי העוצמה מאוד חזקה, היא מתרכזת והיא עפה החוצה, וככה בעצם זה עובד, הרעיון של הנקבי. הנקבי רוצה כל הזמן למלות עד הסוף את הכל. אנחנו בחיים שלנו, בגוף שלנו, מגבילים את עצמנו מהמימוש שלנו. אנחנו לא מגיעים למקסימום פוטנציאל שלנו, אנחנו עוצרים בדרך כלל הרבה לפני. בדרך כלל זה קשור בהסללה חברתית, בתפיסה שלנו על עצמנו, באמונות מגבילות שאנחנו שמים על עצמנו. הכל בעצם מגדיל את הזכרי, את התבנית שלנו, מעבה את הדפנות של הזכרי שלנו על חשבון היכולת שלנו. אז בואו נראה עוד אחד. אוקיי, זה סרטון מאוד מעניין שבעצם הוא כמובן מראה זרע חודר לתוך ביצית, ואפשר לראות שהביצית עצמה היא צורה, זאת אומרת יש פה זכרי, הזרע, האנרגיה שלו שמאפשרת לו חדירה היא נקבית, אז הביצית היא זכרית והזרע שהוא חודר, העוצמה שלו שמאפשרת לו חדירה היא נקבית, שזה קצת עושה לנו אולי מהפך בתפיסה. אז הנקבי חודר את הזכרי, העוצמה, כמו שראינו קודם, שזורקים כדור על הפרצוף, העוצמה יודעת לעבור הלאה, אבל הצורה לא יודעת. אוקיי? הוא חייב לחדור, ברגע שצורה רוצה לחדור צורה, היא חייבת לפתוח אותה כדי לחדור אותה, וזה מה שהזרע עושה. כשהזרע חודר פנימה, הוא בעצמו נפתח, והקוד הגנטי שנמצא בתוך הזרע, הקוד, מה שדיברנו, הקוד עובר ומתחבר עם קוד גנטי אחר, שבעצם מגדיר אחר כך את כל האדם. הקוד הגנטי הזה, ה-DNA בעצם מגדיר את כל האדם, וההתפתחות של האדם תמיד, ההתפתחות של הביצית שהולכת ומתחלקת, תמיד היא מתחלקת בתוך מעטפת, תמיד בתוך זכרי. הזכרי חייב להגן על הנקבי, שזה בעצם העוצמה של החיים שנוצרים, זה תמיד יהיה בתוך זכרי, העוצמה של החיים, אבל עוד פעם, העוצמה היא נקבית והמעטפת היא זכרית. אוקיי? אני מקווה שהסברתי ברור. יש לי סתם שאלה, איפה מציגים את הסרטונים האלה? מאיפה הבאת אותם? הרבה שעות ביוטיוב. ממש מעניין. כן, הם סרטונים שממחישים מאוד, אני חושב, בצורה טובה את מערכת יחסים בין הזכרי לנקבי, וכמה הקשר הזה הוא כל כך עמוק בתוך החיים שלנו, שאנחנו אפילו הרבה פעמים לא רואים אותו, אבל הוא מאוד יקבע מי אנחנו ואיך אנחנו נממש את החיים שלנו. אוקיי? כמו שהביצית רוצה לגדול, ככה אנחנו, אם נסתכל עלינו כביצית לצורך העניין, יש לי את הגוף שלי שמגדיר אותי, השאלה היא כמה עוצמה אני נותן בחיים שלי, ואיך אני יודע לשמור ולפתח את העוצמה הזאת, ואנשים שמתאמנים לאורך שנים, יכולים לשמור את העוצמה שלהם ולהזדקן הרבה יותר באיטיות, כי הם מבינים את היכולת לממש את העוצמה בגוף, מה שהרבה מאיתנו לא עושים. אז בואו נמשיך ואחרי זה נרחיב על זה. אז הנה זכרי ונקבי שפועלים ביחד עם אנשים אחרים. אז אני מזכיר, זה זכרי ונקבי שפועלים עם אנשים אחרים, זה לא גבר רוקד עם אישה, כמובן זה גם גבר רוקד עם אישה, אבל זה לא אישה נקבית שרוקדת עם גבר זכר,
שניהם יש בהם גם זכרי וגם נקבי. הוא מבטא את העוצמה שלו בתוך הצורה שלו, והיא בתוך העוצמה שלה בצורה שלה. וברגע שנוצר החיבור בין הצורות והעוצמות עוברות מאחד לשני, זה וואו גדול. זה בעצם הרעיון, היכולת שלנו להביא את העוצמה שלנו, להעביר את העוצמה בין אנשים, את האנרגיה הזאת של הנקבי, זה עושה לנו את הוואו של החיים שלנו. אוקיי? אז זה סתם לקחתי איזשהו ריקוד, אבל הרעיון בעצם מאחורי הריקוד. אז מה בעצם אפשר לעשות עם הזכרי נקבי הזה מבחינת אבחון? כי זכרי נקבי הרי זה רעיון מאוד מאוד רחב, ואפשר לעשות איתו המון דברים. אז רשמתי קצת על נושאים של עודף וחוסר, או בתוך זכרי נקבי מבחינת מחלות. ככה נעבור ברפרוף. אז בעיות שלד זה פגיעה בזכרי, אדם שנשברת לו הרגל, מה שקורה זה שיש לו בעיה בזכרי שלו, ועכשיו צריך לטפל בזכרי שלו. בעיות בעור זה חולשה של הזכרי, זה אומר הרבה פעמים שהזכרי חלש מדי, ואז צריך לחזק את הזכרי, את העור, את ההגנה, את המעטפת, צריך לחזק. פציעות, מה שאמרנו קודם, פגיעה בזכרי, עצירות, בדרך כלל זה יכול להיות עודף זכרי, זאת אומרת אין את הזרימה, אין את העוצמה של הנקבי, או חוסר נקבי, זה תלוי, אלצהיימר זה חוסר בנקבי, יש שם עודף נקבי, העוצמה נעלמת. מחלות נפש זה חוסר בזכרי, בעיה של גבולות, בעיה של מסגרת וכו' וכו' וכו'. זה פשוט דוגמאות לנושא של זכרי נקבי. טראומות רגשיות מיניות, כמעט תמיד זה יהיה פגיעה בזכרי, בייחוד אצל ילדים, הפגיעות המיניות בילדים, הביטוי יהיה בפגיעה בזכרי, בהגנה שלהם, במעטפת שלהם. אוקיי? ומה שיקרה אצל בן אדם כזה הרבה פעמים זה כשהוא יגיע למפגשים אינטימיים יהיה התפרצות רגשית מאוד גדולה, או פגיעה עצמית, או ביטויים של מחלות שקשורים בעצם למסגרת, שנהרסה המסגרת, ואז מה שעושים בטיפול צריך לייצר מחדש את הזכרי, צריך לעשות עבודה דרך טיפולים, בעצם כדי לעבוד על הזכרי. מה גם שהרבה פעמים אדם כזה בגוף שלו, אוקיי, אם מדברים על השריון, על כל הנושא של עבודה עם הסרת השריון, הסרת השריון זה בדיוק עבודה על הזכרי בהקשר הזה. אז זה באמת עבודה כבר כניסה לעומק של ממש טיפול שאפשר לעשות דרך זכרי ונקבי. מה לגבי תזונה? אז זכרי נקבי מסתכל גם על תזונה, אנחנו מחלקים בעצם את ההסתכלות בזכרי נקבי גם על זה, אז קליפות, בשר, אוכל מיובש, אוכל קר יהיה שייך לזכרי, ולנקבי זרעים, גרעינים, אוכל מבושל, אוכל מעודה וכו'. מה זה אומר? זה אומר שבעצם אם אני מחבר את הדברים ביחד, אני יכול להגיד שלמשל, בן אדם שנפגע בזכרי שלו, נגיד שבר את הרגל, יכול להיות מאוד שאני אתאים לו תזונה מסוימת כדי לעזור כמה שיותר מהר בריפוי. אם הפגיעה בזכרי, יכול להיות שהוא צריך אוכל שיתאים, למשל לאכול יותר קליפות של מלפפונים אורגניים כמובן, או לאכול יותר בשר, כי זה יבנה את הזכרי מחדש, ואם מי שקצת מכיר תזונה יכול להסתכל ולראות התאמה מאוד יפה, בין הגישה הזאת של זכרי נקבי לבין באמת אפשרות לטפל ולעזור במצבים כאלה ואחרים באמצעות החלוקה הזאת. זה ממש כאילו ראשוני, כאילו אני לא נכנסתי איתכם לעומק, אבל הרעיון. וצורת האכילה, אני מאוד חושב שצורת האכילה היא חשובה, אם אנחנו אוכלים מאוד מהר ובונים חתיכות גדולות, אז זה דבר אחד, אז למשל לאכול לאט, לפרק, את האוכל, לאכול באיטיות ולתת לאנרגיה להגיע יותר מפורקת לקיבה, זה גם, אני יכול להשתמש בזה כשאני מגיע לטיפול, וכמובן שהידע שנמצא בתוך האוכל עצמו, שזה ידע שקשור לזכרי. אז 4 מצבים בעצם של מערכות בין זכרי נקבי, קצת לגבי אבחון של בן אדם, אז אם אני מסתכל מצד ימין למעלה, זכרי חלש מדי, זה אומר שלא בהכרח הנקבי חזק, אלא הזכרי חלש, אז אדם כזה יהיה לו אופי מסוים, או אני יכול להתחיל להתבונן עליו מבחינת האופי שלו, מבחינת ההתנהלות הרגשית שלו, יש לו קושי בסדר וארגון וכו' וכו', הוא זקוק למסגרות ברורות, כי יש לו בעיה עם מסגרות, הוא לא יודע להחזיק לאורך זמן מסגרת, וזה בעצם מרמז לי שאני צריך לבדוק מה קורה עם הזכרי של הבן אדם. יכול להיות מאוד שבן אדם כזה, למשל, בהתנהלות שלו, מהילדות שלו, הוא חי בתוך מסגרת או חלשה, או שלא נבנה לו הזכרי בתוכו, אולי אמא הייתה חזקה מדי,
יש פה מערכת שלמה שיכולה לעזור לי להסתכל על הבן אדם ולהגיד פחות או יותר מה אני יכול לבחון, לחקור איתו קצת יותר לעומק. כנ"ל עם נקבי חלש מדי, אז אדם שסובל מעייפות, חולשה. עכשיו זה לא חייב להיות לכל החיים, יכול להיות שיש תקופות שאנחנו חווים, נגיד, לא יודע, עייפות, חולשה, זה אומר זה נקבי חלש, אז אם אני מזהה בעצמי עייפות וחולשה, אני אלך לאכול אוכל שיתאים לנקבי, אני ארצה לחזק את הנקבי שלי, אז אני אבחר אוכל מתאים. ומצד שמאל, אם הזכרי חזק מדי, מה שרובנו סובלים זה מזכרי חזק מדי בגדול, כי החברה שלנו היא מאוד זכרית, היא מאוד עוסקת בגבולות, בתבניות, ומכניסה את כולנו לתבניות, ולכן הזכרי שלנו חזק. ככל שעובר הזמן ואנחנו מתבגרים, מה שבדרך כלל קורה זה שהזכרי הולך ומתחזק יותר ויותר, אנחנו נכנסים להרגלים, לתבניות שהולכות ומתקבעות, אנחנו מתחילים להתקבע באותו זמן, או פחות או יותר עם הזמן גם בגוף, שזה גם ביטוי לזה שהזכרי שלנו מתחיל להיות חזק מדי, ולכן כדאי לעשות יוגה או טייצ'י או דברים כאלה שעוזרים לנו בעצם כל הזמן להחזיר את הגמישות לזכרי, אבל מי שעושה יוגה או עושה אימונים כאלה של הרפיה, צריך לדעת שבאותו זמן הוא גם צריך לעבוד על הנקבי שלו. זה לא מספיק להגמיש את הגוף ביוגה, אלא צריך לדעת לעבוד עם העוצמה הפנימית של הנקבי שלנו, כדי להגיע למקסימום פוטנציאל של הקשר בין זכרי ונקבי בגוף. טוב, ונקבי חזק מדי, אז גם כן יבחון על הנושא הזה. אני לא רוצה להתעכב, אבל פשוט שתדעו שיש המון אפשרות להתעסק עם זה ולבחון את זה מכל מיני דברים, ומה שאתם חווים אצלכם ניתן לשינוי אם מעלים מודעות לזכרי נקבי. אני כן רוצה לתת טיפ קטן בנושא הזה. אז בהקשר הזה, כשאנחנו מתעוררים בבוקר, כל בוקר, הדבר הראשון שקורה זה שאנחנו מייצרים את הזכרי שלנו. זאת אומרת, המסגרת שלנו, ברגע שהעיניים נפתחות והמודעות חוזרת לגוף, קודם כל אנחנו מרגישים את הגוף שלנו, אנחנו מרגישים את הזכרי שלנו. ואחרי זה מתחילה העוצמה לעלות, יש אנשים שיותר מהר, יש אנשים שפחות מהר, אבל העוצמה בעצם הנקבי מתחיל להיות נוכח. הרגע הזה שבו הזכרי נוצר בגוף שלנו הוא מאוד משמעותי. אם אנחנו נכנסים למצב של שינה, שבו אנחנו מחליטים להיכנס לשינה שלנו בפתיחות כזאת, בהרפאיה של הזכרי שלנו, אז אנחנו יכולים להתעורר בבוקר הרבה יותר משוחררים, פחות דפוסים, פחות כואבים, הזכרי יהיה פחות קשה, פחות חזק עלינו ברגע שאנחנו מתעוררים. אז אפשר לתרגל, זה טיפ, אפשר לתרגל כשאתם הולכים לישון, פשוט לעשות רגע מין הרפאיה כזאת, לפתוח את הצורה, לשחרר את הצורה או להרפות את הצורה, או לפורר קצת את הצורה שלכם, וככה ללכת לישון. זה נותן חוויית שינה אחרת לגמרי מבחינת הפתיחות שאנחנו חווים, מבחינת החלומות שחווים, זה גם קשור להתעוררות בבוקר אחר כך. אז התרגול הזה של לשחרר את הזכרי שלנו ולתת לעוצמה שלנו להגיע עד הקצוות שלנו, הוא תרגול שאפשר לעשות אותו ביום יום, והוא פשוט תרגול של מודעות, זה לא משהו מורכב מדי, אבל זה המלצה שלי קצת לשחק עם זה. יש שאלות על זה? עד כאן? אוקיי. אז הגענו לנושא של מה קורה בסקס ובמעשה אהבה. אז בואו נסתכל רגע על המפגש האינטימי, המפגש המיני בין אנשים. אז קודם כל לא משנה מה מין האדם, המפגש או החיבור יהיה בין נקבי לנקבי. אוקיי? אז זה לא בין זכרי לנקבי, זה בין נקבי לנקבי. מה שעובר, מה שמתחבר זה נקבי לנקבי. גם עם הצורה שלי, אם אני מלטף אותה או נוגע בה, או מחבק אותה, או מנשק אותה, הצורה תיפגש עם צורה, אבל מה שיעבור זה יהיה האנרגיה הנקבית, בדיוק כמו שההוא חטף את הכדורגל בראש, והאנרגיה הנקבית היא זאת שעברה. אז זה דבר אחד. דבר שני, אחד הביטויים של הנקבי זה בעצם אנרגיית החיים. וככל שאנחנו מבינים את הקשר בין אנרגיית החיים לאנרגיה הנקבית, אנחנו יכולים לחזק את אנרגיית החיים שלנו.
כמו שנתתי קודם דוגמאות על תזונה, אבל זה לא רק תזונה, זה תפיסה. היכולת שלי לבטא כל הזמן או להניע את אנרגיית החיים שלי החוצה, מהמרכז החוצה, כי אני מבין שאנרגיית החיים או האנרגיה הנקבית שלי רוצה כל הזמן לצאת החוצה ולממש את מקסימום הפוטנציאל של החיים שלי בכל רגע ורגע. אוקיי? זה עוד דבר. האנרגיה הזכרית היא לא אנרגיה מינית. אין אנרגיה זכרית מינית. אוקיי? מה שהיא אנרגיה מינית זה האנרגיה הנקבית. הצורה תחזיק את האפשרות לחיבור של האנרגיה המינית או האנרגיה הנקבית להתחבר. אבל צריך גם את הצורה וגם את העוצמה. מה שיתחבר מבחינת אנרגיה מינית זה אנרגיה נקבית עם אנרגיה נקבית. כשאנחנו מדברים על מתח בין ניגודים, אז זה לא מתח בין גבר לאישה, זה מתח בין אנרגיה נקבית, שיש לה פוטנציאל או עוצמה מסוימת, לבין הזכרי שמפריע לה להתממש. כי אני מבחינתי, במעשה אהבה, הייתי רוצה לזרום לתוך בת הזוג שלי כולי. זאת אומרת, הרצון להתחבר, הרצון להיות אחד, זה בעצם רצון של אנרגיה נקבית, זה לא רצון של אנרגיה זכרית, ומי שמפריע לאנרגיה הנקבית להיות אחד, זה האנרגיה הזכרית. אז הזכרי בעצם כל הזמן שומר על הצורה. דרך אגב, הוא גם שומר על המחשבות, הוא גם אחראי להגיד לנו אם עברנו את הגבולות, זה הכל אנרגיה זכרית. אוקיי? והנקבי, מבחינת הנקבי היה זורם הלאה, היה מתחבר ולא מעניין אותו עם מי ועם מה ועל מה, לא מעניין. אנרגיה מינית היא אנרגיה נקבית שרוצה להתחבר עם הכל ולהיות כל הזמן למלא את כל כולה בכל מקום. אז החוויה הזאת של הרצון להתחבר עם אנשים אחרים מבחינה מינית שייך לאנרגיה הנקבית. אוקיי? וזה גם אחד הביטויים של אנרגיית החיים, היכולת או הרצון הזה, התשוקה הזאת, או העוררות המינית, או מה זה נקרא? הטיזינג שעושים, מה? פלירטוטים, זה הכל אנרגיית חיים, אבל זה לא רק אנרגיית חיים, זה אנרגיה נקבית בעצם שיוצאת החוצה ופוגשת את האדם אחר ונותנת לנו חיים, נותנת לאנשים חיים. רק הפלירטוט הזה, המשחק הזה, באנרגיה נקבית. אז הזרע, כמו שכבר אמרנו, הזרע הוא קוד גנטי שמפעיל את האנרגיה הנקבית. האנרגיה הנקבית מחכה כל הזמן שהזרע יגיע, שהקוד יגיע, וברגע שהקוד מגיע, נוצר החיבור והאנרגיה הנקבית נותנת לו מיד חיים, כי זה מה שהיא יודעת לעשות. אז השפרצות, שפיכות, חדירה, עונג מיני, הכל ביטוי של אנרגיה נקבית שעוברת דרך צורה. כשאנחנו מדברים על החזקת מרחב, הרבה פעמים מדובר על החזקת מרחב, בדרך כלל מדובר על הגבר, אבל זה לא משנה. החזקת מרחב של אחד מבני הזוג מאפשרת לבן זוג השני לשחרר את הזכרי שלו ולתת ביטוי לעוצמה שלו, אוקיי? זה מאוד חשוב להבין את הנקודה הזאת. היכולת שלי להעביר את הזכרי שלי למישהו אחר, בעצם לתת לאנרגיה הנקבית שלי להתפרץ, להשתולל. ואז החוויה המינית היא מאוד חזקה. כי כמו שראינו קודם על האנרגיה הנקבית, העוצמה, שום דבר לא יעצור אותה. אם אנחנו ניתן לה להתפרץ ולהתפוצץ, החוויה שלנו, החיבור שלנו, המיניות שלנו תהיה הרבה הרבה יותר חזקה. מי שמגביל אותה, כן. סליחה שכל פעם קופץ לי אסוציאציה. זה אומרים כל הנחלים זורמים אל הים. עכשיו מה שאני ראיתי, הנחל אחד זורם מהגבר ונחל אחד זורם מהאישה, והם מחפשים איזה ים להתממש בו ביחד. זאת אומרת, פתאום אני ראיתי את זה ככה, כאילו הכל זה נערות, כל אלמנט הוא סוג של נהר שמחפש לרדת לאיזה ים, או להתמזג עם איזה ים, זאת אומרת, עכשיו יש 100 גברים שעושים סקס עם 100 נשים, אז פרקטלים כאלה של נערות, שלך תדע מאיפה זה מתחבר למעלה, אבל מתנגזים למטה כמו נחלים. נכון, גם נחל, העוצמה של נחל זורמת בתוך צורה. זאת אומרת, גם העוצמה של המים
תמיד תזרום בתוך צורה, וככל שאנחנו נממש את זה יותר, זה יהיה יותר חזק. אז המפגש המיני בין בני אדם תמיד מתחיל מזכרי. חשוב להבין שהזכרי של הצורה הוא הדבר הראשון. גם כשאני מניח יד על הבן זוג שלי, או על הבת זוג שלי, קודם כל אנחנו פוגשים צורה. הצורה זה גם הגבולות. זאת אומרת, אם אנחנו רוצים להגיע למיניות שהיא יותר מיניות נקבית, זאת אומרת, יותר עוצמה במיניות, אנחנו חייבים לקבוע את הגבולות, כי בעצם אנחנו מייצרים ביחד זכרי משותף. ברגע שאנחנו קובעים גבולות משותפים לנו, זה אומר שאנחנו מייצרים צורה ששנינו מסכימים אליה, ואז היכולת של שנינו להתמסר ובעצם להיות בנקבי שלנו עולה. ולכן כל נושא קביעת הגבולות במעשה אהבה הוא דבר שמאוד עוזר, ויש גם מיניות שלא קובעים גבולות, ותכף אנחנו נראה איך היא נראית, אבל ברגע שהזכרי, הצורה נוצרה, עכשיו אפשר להתחיל לשחרר אותה, וככל שמעשה אהבה מתקדם, אנחנו עוברים לביטוי של העוצמה, של החיבור, של התשוקה בינינו, ובאיזשהו שלב, אם אנחנו ממשיכים לתרגל, אז אנחנו יכולים אפילו להגיע למצב של קבלת ידע ותובנות ומסעות לתוך התודעה, דרך בשלב הבא בעצם שהזכרי של הצורה משתחרר, והעוצמה בעצם נמצאת, ועכשיו אנחנו עוברים לידע, שזה בעצם הביטוי הבא של הזכרי שלנו. בואו נדבר רגע קצת על האורגזמות. אז אורגזמה היא לא אחדות בין הזכרי לנקבי, אלא ההיעלמות של הזכרי. דיברנו קודם בפיצוץ שראינו קודם, כמו שאתם רואים זה בעצם אותו סרט, אבל ככה נראית גם אורגזמה, בדיוק כמו סופרנובה בחלל, אותו רעיון. הזכרי נעלם או מתפרק, הצורה מתפרקת, ובעצם אז העוצמה יכולה לבוא לידי ביטוי, וזה בדיוק מה שאנחנו מחפשים באורגזמה, בעצם הזכרי נעלם. ומי שעובד על זה קצת גם יכול להגיע בתוך האורגזמות לחוויה של ידע או תקשור או פתרון מצבים או כל מיני סידור המוח בצורה אחרת, התודעה בצורה אחרת, כי בעצם במצב הזה אפשר להגיע לידע בתוך האורגזמות, וזה בעבודה קצת יותר מתקדמת של שימוש באורגזמות לתהליכים של ריפוי. אז הזכרי נעלם, העוצמה מתפוצצת לכל כיוון, ואיך חוזרים? כשחוזרים מהאורגזמות מה שקורה שהמוח מתחיל לעבוד שוב הפעם, ועוד פעם הזכרי מתחיל להיבנות מחדש. אז זכרי ונקבי הם כוחות שבעצם קיימים בכל דבר. המימוש של הנקבי בתוך הזכרי מביא למקסימום את היכולות של האדם. ככל שאתם תדעו לממש את הנקבי שלכם, את העוצמה שלכם, בין אם זה ברגע שאתם קמים בבוקר, או נמצאים בעבודה שלכם, או במערכת היחסים עם הילדים, או עם הבן זוג או בת זוג, להביא למקסימום את הנקבי שלכם, ולבדוק איפה הזכרי חזק מדי. איפה אתם משתמשים יותר מדי בגבולות, באמונות, בשיפוטים, שם נמצא זכרי חזק מדי שמפריע לכם לממש את הנקבי שלכם. ושם צריך לראות למה הזכרי חזק מדי. ואם אפשר, אז במהלך המעשה אהבה, להשתמש במעשה אהבה, בזמן המעשה אהבה, להגיע לשחרור של הזכרי הזה כדי לעשות ריפוי לקשר הפנימי שלכם בין זכרי לנקבי. אוקיי? המעבר בעצם מזכרי צורה לזכרי של ידע, הוא בעצם השלב הבא בהתפתחות, בהבנתי, בהתפתחות של הבן אדם. ככל שאנחנו נבין את היכולת שלנו להפוך את החיבור שלנו לחיבור של ידע, אנחנו עולים לשלב הבא שלנו. כמובן שהידע יכול להגיע רק אם יש עוצמה. בלי עוצמה זה לא יקרה, אז אנחנו חייבים להכיר את העוצמה שלנו. אני ממליץ לעשות את זה בזמן חיבור מיני, ולהפוך את החוויה המשותפת שלנו לחוויה של קבלת ידע תוך כדי האקט או החיבור שלנו עם בן הזוג שלנו. אני רוצה ברשותך לשאול שאלה. כן. איפה היה, לא טריגר, איפה היה הערה או קונפליקט, או שמתוך זה צמח החיפוש או לבנות את הקונספט, או שזה קיים במקום אחר, רק אתה עשית אותו יותר נגיש, הנגשת אותו לנו?
הטריגר היה בזה שאני, כמו שהתחלתי את ההרצאה, אני חיפשתי משהו בחיבור המיני, האינטימי שלי, והיה חסר לי משהו בין הגבר לאישה. היה נראה לי מאוד מאוד תקוע, התפיסה, מה זה גבר, מה אישה, מי אחראי, איזה תכונות משייכים לגבר, איזה תכונות משייכים לאישה. כאילו תמיד שמעתי שיש גם וגם, אוקיי, אבל תכלס, כשמסתכלים על זכרי נקבי, לפחות כמו שאני הכרתי אותו עד שהכרתי את המודל הזה, אז זכרי היה גבר ונקבי היה אישה. אז נכון שהיה בי גם וגם, אבל זה לא סיפק אותי, זה לא הביא אותי למקום שבו יכולתי באמת להתמסר לבת זוג שלי ולהתחבר איתה מהנקבי שלי. לא בגלל שזה קשור לאישה, בגלל שיש לי גם נקבי, והנקבי הוא זה שמתחבר אצלי. ברגע שהבנתי את זה והסכמתי לשחרר את גבר אישה הפנימי או החיצוני, אז זה לא משנה מי עומד מולך. החיבור הוא פשוט מטורף. והמודל הזה אני לא העתקתי משום מקום, זה מודל שאני פיתחתי אותו בעצמי, בתוכי, וחקרתי אותו, אני חקרתי וחוקר עם גלית, הבת זוג שלי, את המודל הזה, וקוראים דברים שאני אפילו לא יכול להתחיל להסביר כמה זה משמעותי, שאנחנו שמים אני קורא לזה הסללה החברתית שלנו, שנכנסה לתוך המיניות שלנו. מה קורה לגבר? אני אדבר עכשיו במקום שלי, היכולת שלי לשלוט ולכוון את האנרגיה שלי, ובכלל נושא של שפיכה וכל מיני דברים כאלה, מולטי-אורגזמיות שאני מלמד. כאילו, זה המון אישיויים שאנחנו ממש לא מבינים כמה רחוק אפשר ללכת אם מתנתקים רגע מהמודלים הישנים בעיניי, שהתאימו לי לפני 3,000 שנה, הם לא מתאימים להיום. אנחנו יכולים להתחבר הרבה יותר אם נסכים לעזוב רגע את המודלים ולהיכנס למודל של זכרי נקבי, צורה ועוצמה, צורה ועוצמה, כל הזמן, צורה ועוצמה. זה מה שאנחנו מחפשים בחיים, להיפגש עם העוצמה שלנו ועם הצורה שלנו, שהצורה משתדרגת והופכת לידע. אז זהו, משם זה בא.